נכון, אבל אני פה בשביל יפות להעצים ולהקל על התקופה הזאת, כי אנחנו גדלות, גדלות לממדים, ואם אפשר קצת לרענן את המלחמה. בואי נראה עוד דברים. זה דווקא סמלה גרפית שהיא לא על אישה בהיריון. לאחרי ההיריון. זה אחרי ולפני ההיריון, נכון. נכון, אני מעצבת גם לנשים ש... מה זה סמלה גרפית? יש לה קו גרפי מאוד, עם קו נמוך של החצאית. הכל מקווים. הכל מקווים. וזה מחמיא לגוף. מחמיא מאוד לגוף. דווקא לבחורות שיש להם קצת בטן אחרי ההיריון. זה מאוד מטשטש. מטשטש את ה... מה עוד? את הביטנונת הקטנה, מה עוד? זאת היא גם כן סמלה נפלאה, שהיא מאוד שיקית. דברים שאני עושה עם הרבה שיק אירופאי. מה לעשות? 15 שנה בפריז. עשו את שלהם. זאת היא סמלה דרפה. שיש לה מין כזה נפילה מקדימה, ממשי, עם חגורה, אפשר לקשור את החגורה. הבד מאוד נעים, זה בד זה, משי? משי, כן. אפשר לקשור אותו מכאן, מעל הבטן, אפשר לקשור אותו מתחת לבטן, או בלי בכלל חגורה. תלוי במצב. נכון, תלוי במצב. הבאנו דוגמניות, כדי שנוכל לראות את הבגדים היפים ממש, איך הם נראים. בואי תיכנסי. מי זאת היפה הזאת? היפה הזאת היא, זאת הבת של אחותי, קוראים לה מור לוי. וואו. היא מדגמנת מגיל 16, אז כבר כמה שנים, 9 שנים. קשרים, יש לך קשרים במשפחה, אני מבינה. כן. והיא לובשת סמלה קלאסית. אני קוראת לה סמלה קלאסית, משום סמלה שאין בה כמעט כביכול כלום, אבל היא הופכת, אבל יש בה הכל, ואותה אפשר לשמור תמיד בארון. פה היא בכתום, יש לה חצאית קטנה, סליחה שאני... אפשר לפתוח אותה כאן, ונניח שאת פתאום, מתחת לחופה, החברה הכי טובה שאת מתחתנת. רוצה להיות חסודה קצת. ואת שמה את זה כאן על הכתפיים, גם בחורות, בכנסייה, מהמגזר הנוצרי, גם כן יכולות ליהנות מזה, משום שפשוט הכתפיים חוסות. זה גם יפה בלי שום קשר לדת, את יודעת. נכון, נכון, בלי שום קשר. בלי שום קשר, זה יכול להיות גם לבוא בשחור, והצטרפה אלינו. אמא שלה. מה את אומרת? אתי לוי. אחותך. אחותי, נכון, אחותי הגדולה. את נולדינית אחת, טלטלים שחורים, משפחה. ארבע בנות. מגוונת. והיא לא שצמלת ערב, שאני תופרת לפי מידה, אסימטרית, מבד נשפח. תעשי סיבוב. נראה את הגוף המדהים שלך. מדהים, כן. יפה מאוד. למי את דומה? אני חושבת, לאבא. זהו. והדוגמנית השלישית שלנו היא בהיריון. נכון, שהיא לקוחה מקסימה. עוד אחות? היא לא אחות, היא לקוחה מקסימה. אנחנו לא בהיריון, אז אנחנו, קראתי ללקוחה דנה, שהיא בהיריון. זה אוברול, מאוד אופנתי. אוברול כיפי, נוח, שמתאים גם... אני הולכת לידה, בסדר? כן, בטח. איזה שבוע את? 28, עוד הדרך ארוכה, מפותלת. והאוברול הזה הוא עד סוף חודש תשיעי? אפשר לשחרר פה, ואפשר גם אחרי ההיריון, אני כאן לובשת אותו כל הזמן. זה כמו סוג של סאקים קאקי, אבל עם הרבה שיק. סליחה על הביטוי, ככה קוראים לזה בשפה העברית. ואפשר לשחרר, להרים אותו. והכיסים נורא נורא כיפים, הם פשוט אוברול חמודי, שאפשר ללבוש אותו עם נעליים שטוחות או נעלי עקב, להבזר אותו כמו שצריך. אין ספק שיש מגוון יפה ורחב ונשים יפות, יש לך המון המון במזל, וגם לכן, בנות, היה כיף לארח אתכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה, אנחנו יוצאות לפרסומות, אנחנו, כולנו, יוצאות לפרסומות וחוזרות.